ביי. היום אני אראה איך אני אעשה פרוגרס בר מהיר. אני אתחיל בלייצר מלבן ברוחב של 1000 פיקסלים ובגובה של 20 פיקסלים. אני משכפל אותו פעמיים כשכל אחד מהם יהיה חלק אחר. ומקטין את השכבה השנייה והשלישית כדי לייצר חפיפה יפה עבור הפרוגרס בר. שכבת הבסיס תהיה באפור, מעליה הגרדיאנט של פיל, וירוץ עם משמאל לימין, ומעל כולם שכבת האקווה, ברק. אני דואג לתת לכל שכבה את השם שלה כדי שתהיה לי שליטה קלה יותר. אני מאשר את כל השכבות ביחד ועושה מיין פריים. בשלב הזה אני משכפל את הפריים של הפרוגרס בר. בסטייט אחד אני מקצר את הפיל ושם אותו על ערך של 0.01 פיקסל רוחב, שבפיגמה זה כמו 0. אני הופך את שניהם לקומפוננטות ונותן להם ואריבל. כדי לשלוט בפרוגרס בר, אני מייצר שני כפתורים. אחד יהיה פליי שיריץ את הסטייט של פריים 1 לפריים 2, והשני יהיה ריסטארט שיחזיר אותנו למצב ההתחלה מפריים 2 לפריים 1. חשוב שהמעבר בין הפריים הראשון לשני יהיה בסמארט אנימייט. במקרה הזה אני נתתי לו בזייר קרב כדי לקבל תחושה לא לינארית של ההתקדמות של הבר, ובחזור מספיק שנעשה את זה באינסטנט.
זהו להפעם. תודה ונתראה בטוטוריאל הבא.